אז קודם כל שלום לכולם, והיום אנחנו נלמד להכין קוף מאוריגמי. תוכלו לקשט אותו, אני אסביר לכם איך. אוקיי, אז קודם כל זה דרגת קושי בינונית. אם אתם מתחילים עכשיו באוריגמי, אני לא מציעה לכם להתחיל מהסרטון הזה. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז בשביל הקוף הזה אנחנו צריכים לקחת דף אוריגמי. אוקיי, אחרי שלקחנו אנחנו מקפלים את הצלע לצלע למלבן. ככה עם האצבע תופסים, יורדים ומעקים. אחרי שיש לנו מלבן אנחנו לוקחים את הצלע הזאת ולצלע הזאת לריבוע. עקים ומעקים. אחרי שיש לנו ריבוע כזה אנחנו פותחים, אבל שימו לב שהצד הפתוח, זה הצד הפתוח, זה הצד הסגור, יהיה ממולכם, שיהיה לכיוון שלכם. כלומר, ככה זה לא טוב. ככה שהצד הסגור ממולנו זה טוב. ואחרי שאנחנו עשינו את זה, לוקחים את הצלע הזאת ומקפלים לקו האמצע. יורדים ומעדקים. עכשיו אנחנו הופכים צד מהצד ועושים את אותו דבר, צלע לקו האמצע. ואחרי שעשינו את זה, יש לנו פה כיס למעלה, רואים? כיס, אז תפתחו אותו ותכניסו את האצבע עד שאתם מרגישים את הקודקוד, ועד שאתם מרגישים את הקודקוד תמחו את העבודה. הבנתם? כך שאמור להיראות לכם דבר כזה. מה אני מתכוון דבר כזה? שיש לנו ריבוע עם שני צלעות פה ועם שני צלעות פה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו לוקחים את הצד הפתוח, שהצד הפתוח יהיה לכיוון שלנו. נגיד זה לא טוב, זה טוב. ואז לוקחים את הצלע שפה, לא שפה, שפה, ולוקחים דף אחד ומקפלים לקו האמצע. ואותו דבר גם בצד השני, צלע לקו האמצע. ועכשיו הופכים צד ומקפלים צלע לקו האמצע. וגם את הצלע הזאת לקו האמצע. ועכשיו שעשינו את זה כמו עפיפון כזה, רואים? כמו עפיפון כזה. לוקחים את המשולש שפה ומקפלים אותו למטה, עד שזה נעצר לכם. זה יעצר לכם פה בשתי הקודקודים האלה. הנה, נעצר לי. אחרי שעשינו את זה, אם עשיתם עד עכשיו את זה, כל הכבוד לכם, אז יאללה, בואו נמשיך. אחרי שעשינו את זה, אנחנו מרימים את הקודקוד למעלה, מרימים את הצלע הזאתי וגם את זאתי, ולוקחים דף אחד מכאן, לוקחים דף אחד ומעלים למעלה. מבינים? מפה לוקחים דף למעלה. עכשיו יש לנו פה את הצלע הזאתי ואת הצלע הזאתי. אז את הצלע הזאתי לקו האמצע, וגם את הצלע הזאת מקפלים לקו האמצע. ככה, לקו האמצע, וגם אותו דבר את הצלע הזאת לקו האמצע. ונעדיק. אוקיי, עכשיו אנחנו נהפוך צד. שיהיה לנו עפיפון כזה ומשולש למעלה. עכשיו את המשולש הזה לוקחים למטה
למטה, עד שזה יצא לכם. 2.30 כמו מקודם. אוקיי, ועכשיו פותחים את זה, פותחים את שתי הצלעות ומרימים דף אחד למעלה. ואז צלע לקו האמצע וצלע לקו האמצע. זאת אומרת שעשינו את הכיפול הזה כבר שתי פעמים. עכשיו אמור לצאת לכם דבר כזה, עם משולש כזה, רחב ומשולש כזה, ומשולש באמצע, ורגליים כאלה. אוקיי, אז עכשיו הרגליים צריכים לפנות אלינו, בכיוון הזה, הרגליים פונים אלינו. ועכשיו לוקחים צלע דף אחד, ולקו האמצע. זאת אומרת, צלע לקו האמצע וצלע לקו האמצע. קפלים ומתקים. וגם את זה, צלע לקו האמצע. אחרי שעשינו את זה, אנחנו נהפוך צד. תקפידו שזה יהיה מהצד. וניקח את הצלע שפה ולקו האמצע, צלע שפה לקו האמצע, כמו ניקוד. צלע לקו. אמצע, וגם את הצלע שפור לקו האמצע. בסדר, אחרי שעשינו את זה, אז לוקחים מכאן דף אחד מהדבר הזה שיש לנו, לוקחים פה דף אחד ומעלים אותו למעלה ומעדקים. דוחפים את זה עד שזה יעצר לנו, ושזה נעצר, מעדכים. שיוצא לנו דבר כזה. אוקיי, בשביל עכשיו אנחנו צריכים מספריים, אז ניקח מספריים. ואתם רואים שיש לנו פה את שתי הקודקודים האלה. אני לא יודע אם אני מצליח להעביר לכם את זה במצלמה. קודקוד אחד פה וקודקוד אחד פה. אז לוקחים את המספריים וגוזרים את הקודקוד שפה ואת הקודקוד שפה. עד לקודקוד. עכשיו שיצא לכם דבר כזה. גזרנו, החלק הזה היה פה וגזרנו אותו. כך שיהיה לנו עכשיו דבר כזה. אוקיי, עכשיו יש לנו פה שתי ידיים כאלה. את זאתי נשאיר למעלה, ואת זאתי ניקח ונקפל אותה באלכסון. לא ככה בקו ישר כזה, לא כאילו ככה, לצד השני, פה. את ככה, לא בקו ישר, באלכסון. אז לוקחים את זה, שמים את זה ככה, ואז לוקחים את זה לפה, וכך שתהיה לנו דבר כזה. ועכשיו את היד הזאתי, מקפלים לאף שלו פה. מקפלים את זה. ואז מעדכים. כמעט עד לאף שלו, סליחה, לא עד האף, כמעט. כך שיהיה לנו דבר כזה. עכשיו עם היד הזאת אנחנו נקפל את הקודקוד הזה לפה, נשתדל שיהיה רווח כזה, הנה, ואת הקודקוד הזה ניקח ואופה, נביא אותו לצד שני, ככה, והבאנו אותו לפה. ועכשיו אנחנו שוב צריכים את המספריים שכבר היה לנו, ונגזור את קו האמצע. תראו, יש לנו פה קו אמצע, ונגזור את קו האמצע עד שהוא מגיע לאף, עד לאף. ככה רואים, זה הגיע לי לאף, אז עצרתי. אם יש לכם חציכה פה, נקרא אז תוציאו אותה. גזרתי עד לאף. אוקיי, מה עושים עכשיו? את הצלע שפה, שהיא בפנים, לוקחים ומקפלים את זה אחורה.
אחורה, ככה, ואז להוריד את זה טיפה. ואותו דבר פה, אחורה, אחורה, ולהוריד את זה. וזהו, סיימנו את הסרטון. מי שרוצה לצייר, אז אני אראה עכשיו איך מציירים. תראו, לוקחים טוש, מציירים על פה עיגול קטן, ואז עיגול עוד יותר קטן. ואותו דבר פה, עיגול, ואז עיגול עוד יותר קטן. כך שיהיה לנו דבר כזה. ואז נעשה לו גם פה, נעשה לו ככה, ככה. אתם יכולים להוסיף לו עוד הרבה דברים, אתם יכולים לקשט לו. אוקיי, וסיימנו. אם אתם אהבתם את הסרטון, הרשמו לערוץ שלי וסמנו לייק, אז ביי.